טוב, שלום לכולם. אנחנו שבת פרשת ויחי, והפרשה פרשה סתומה. מה זאת פרשה סתומה? בדרך כלל אין פרשה לפרשה יש רווח, ופה הפרשה ויגש וויחי ממש צמויות, בלי כמעט רווח ביניהם. למה הפרשה הזו סתומה? שואל רש"י. ביקש לגלות את הקץ ונסתמה ממנו. דורשי רשומות אמרו הקץ גימטריה 190, הם היו אמורים להיות במצרים 400 שנה, בסוף פחות 190, רק 210 שנים. רצה לגלות להם את זה והסתלקה ממנו השכינה. אבל הרבה מסבירים שלא הכוונה דווקא על הקץ של מצרים, אלא על הקץ של העתיד לבוא. רצה לגלות להם מתי יבוא משיח, והסתלק ממנו הקץ. מה הכוונה פרשה סתומה? מה היה אמור להיות שם הפרשה? היה אמור להיות רווח, ויש שם מילים עד הסוף. כלומר, הסתימה זה אומר, הפסוק האחרון של פרשת ויגש, לא היה אמור להיות, היה אמור להיות שם רווח. במקום רווח יש פסוק. אומר הארץ צבי, רב הארץ צבי פרומר, ראש ישיבת חכמי לובלין, הוא אומר, הסתימה היא באותיות התורה. החטא והעונש הם ביחד. מה הפסוק האחרון בפרשת ויגש? וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, ויאחזו בה, ויפרו ויראו מאוד. הם נכנסו לארץ מצרים, התיישבו שם, נאחזו בה, כאילו אין קץ. כאילו אנחנו הולכים להישאר פה לתמיד. ממילא זה מה שסתם את הקץ שלהם. אומר הכלי יקר, הפסוק הזה מדבר באשמת ישראל. אומר הפסוק האחרון של ויגש, שאנחנו לפעמים קוראים את פרשת ויחי, נראה לנו כמו כזה סוף טוב, הכל טוב, המשפחה התאחדה, הכל בסדר. עוד שנייה מחכה לנו גלות מצרים, גלות ארוכה, זה לא, הסוף לא טוב. ירדו לפני הרעב. למה לא חזרו כשנגמר הרעב? אפשר להגיד, הם ידעו בנבואה 400 שנה, והם ידעו שהם צריכים להישאר. אבל הכלי יקר מבין שזה היה... היה פה איזה פגם, איזה חטא. זה שהם התיישבו ונהיו תושבים בארץ, ולא ניסו להגיד, אלו, יש פה קץ. אנחנו לא הולכים להישאר פה לעולם. תראו איך הוא מדבר על זה לימים שלו, בגלות. הוא אומר, מה סותם את הקץ האחרון? זה שעם ישראל לא מחכה כל רגע לכאילו יש קץ. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתפלל, נתחנן, וממילא יבוא משיח. אם אנשים היו יודעים את הקץ מההתחלה, אנשים לא היו משתוקקים. זה שכל אדם אומר, אולי זה היום, אולי זה היום, זה מה שבסוף מקרב את הקץ. והוא אומר, בעווננו זה מצוי בינינו הדבר הזה. רבים מעמי הארץ מתיישבים בארצות העמים ובונים להם בתים ספונים, בתים חשובים של אבנים בעניין הקיום. אדם בגלות, בבר שאתה בונה בית מבלוקים, משתגעת, אתה בגלות, יש קץ עוד מעט, אתה נמצא פה, צריך להיות באיזה צריף, איכשהו להעביר את הימים הקרובים, את השנה הקרובה, אבל לבנות בתים מאבן? אומר, סיבה זו, יש להם אדם עסקים, כמו שהבנים ספרה כותב, כל אדם שלו את העבודה שלו, את העסקים שלו. הוא לא יכול להתפלל מכל הלב שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו לארץ ישראל. מה זה, יש לו עסקה, הוא התחייב לאיזה עסקה לגמור, הוא התחייב, יש לו פה עניינים. ממילא לא דורשים את פני השם להביאם אל הארץ, על כן הקדוש ברוך הוא מניחם שם. אנחנו סותמים את הקץ של עצמנו. כמו שרב שלמה היה אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם לכם יש זמן, גם לי יש זמן. אם לנו יש זמן, בסדר, יבוא המשיח, יש לנו פה דברים בינתיים לעשות. כשיבוא, יבוא, אבל אנחנו לא מרגישים שזה בוער בנו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, גם לי, אז גם לי יש זמן. וככה זה לא רק בקץ בגאולה, אלא זה גם בגאולה הפרטית של האדם. אדם יכול לסתום את הקץ של עצמו. כל אדם, הנפש לו קצת בגלות, עוד לא מצא את עצמו, אבל הוא סותם את הקץ של עצמו. הוא לא מרגיש שהוא יכול להתקדם, שהוא אמור להמשיך הלאה. הוא לא מרגיש שיש פה עוד קץ לגלות, לגלות הנפש. אפשר לצאת מהרבה דברים רעים, אפשר להתקדם, ממילא הקדוש ברוך הוא משאיר אותו שם. איזה ביזיון זה שבתחילת פרשת שמות, פרעה אומר לעבדים שלו, אבל נתחכמה לו. פן ירבה, עם ישראל יתרבה, והיה כי תקרן המלחמה נוסעה גם הוא על סוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. אומר רש"י, מה זה ועלה מן הארץ? לא שהוא ילחם בנו ויעלה מהארץ, הפוך. אנחנו נעלה מהארץ, והם ירשוע. לא רצה להגיד לשון כזאת על עצמו, ילחמו בנו ואנחנו נעלה מהארץ. איזה ביזיון זה שפרעה פוחד. היהודים פה השתלטו על המדינה, בסוף אנחנו נלך מפה, והם יהיו פה בלבטים, הם ירשו את ארץ מצרים. ככה גוי חושב שאנחנו נשתקע שם? איך הוא חושב את זה? כי עם ישראל, ויחזו בו, ויפרו ויראו מאוד. כלומר, אנחנו סתמנו את הקץ של בעצמנו. האמת שהשם ישמעאל אומר שהוא קצת חולק על הכלי יקר, הוא אומר, שר אלה מרא, אתה מעמיס גנות על קדושי עליון כאלו, יעקב אבינו והשבטים. הוא אומר, ככה הצריות בכוונה עשו, ככה... טוב, אבל עדיין הכלי יקר
לנו יושבי הארץ הוא כן יקר בעינינו, שראינו בעינינו שלפעמים אנשים היה להם היה להם טוב בגלות, לא מספיק הרגישו שזה משהו זמני, וממילא לא עולים לארץ. רב מיצן זה מביא שהתרגום יונתן, הוא כותב, מה זה וישב ישראל בארץ מצרים? התרגום אומר ככה, ויתיב ישראל בארץ מצרים, ובנו לאון בתי מדרשין ופלטין בארץ גושן, בנו בתי מדרשות, עסקו בתורה, וזה לא הגן עליהם, והם כן במתת שערי תאומה תבואו שם. נחזו בה. הם רגישו שזה המקום הקבוע שלהם, ממילא, זה השפיע עליהם תרבות מצרים. יהודית, צריך להיות גר בארץ. להרגיש שהוא אורח כל הזמן. וככה זה, כמו שאמרנו, גם בענייני הכלל וגם בענייני הפרט של האדם. כשאדם, אם זה משהו משלים איתו, נראה לו, זהו, הוא שם, שם אני גר, אין לי דרך לצאת מפה. אין קץ לגלות הזאת. ממילא הקדוש ברוך הוא משאיר אותו שם. כשאדם כל הזמן מנסה ומנסה ורוצה לצאת מזה, ממילא הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, שיזכה לראות בביאת גואל צדק במהרה, שיבנו חומות ירושלים, אנחנו כבר בליל 10 בטבת שהתחיל המצור, אנחנו רוצים לחזור לתיקון של ההתחלה של ההתחלה, לתקן עד התחלת החורבן, לחזק את פרזות תשב ירושלים שלא תהיה במצור אלא הקודש, ובשנת ירושלים יתפשטו לכל העולם כולו. גיד שבס.